חברים, כאן אסף, והיום חסכתי 39,000. זה מאוד מעייף כאילו לחסוך את כל הכסף הזה, באמת. אבל אני עושה את זה הכל בשביל זה, כי זה כיף לי. בואו נפתח. עוד פעם רפאלוב, יש לי כבר אותו. מגניב. לא, אני אוהב את השחקן, שחקן טוב. וגילתי שיטה חדשה לפתוח חבילות. אתם לוחצים פעמיים על החבילה, ככה. אוקיי, בואו נראה מה יצא עכשיו. בנטקה! יואו, איך אני אוהב את השחקן הזה, כמה חבל. יואו, זה שחקן טוב הוא, יואו. אני ממש משתדל לעלות כמה שיותר סרטונים. מי שמעלה סרטונים של פיפה וכל הדברים האלה יכול להבין אותי, כי זה מאוד מעייף, זה לא קל בכלל. זה כאילו לשבת, וכאילו אם אתה לא קונה כסף כמובן, אז כאילו מי שעושה את הדברים האלה יכול להבין אותי. זה באמת מעייף. שתי חבילות חינם עוד נשארנו, ואז נעבור לחבילות האמיתיות. בואו נראה מה נקבל עכשיו. בואו נראה. אוקיי, עכשיו עוברים החבילות האמיתיות. יאללה. אני לא מסתכל. טוב, לא יצא טוב, אבל מה אני אגיד? סליחה, על הוואטסאפ באמצע. עוד חבילה, עכשיו אני מסתכל. בבקשה, אינפורם קטן, בבקשה. יש. אמרתי יש שאני יכול למכור אותו ויקנו, אני חושב. אוקיי, זה יצא לי טוב, אני אהבתי את זה. סבבה לגמרי. מחר אני לא יודע אם אני אוכל לעלות סרטון, כי יש לי חבר מאוד מאוד טוב שלי בר מצווה. אבל אני לא יודע אם אני אוכל לעלות את הסרטון, כי הבר מצווה בבוקר. אז אם לא יהיה מחר סרטון, אז יהיה סוג של חד פעמים, ואני עושה מרכאות. מה אכפת לי? זה שולח אותי לשם. קיבלנו מאני. אוקיי, יאללה, נשארנו כסף לעוד שתי חבילות. רגע, אני לא מסתכל. בבקשה, משהו טוב. בבקשה. אוקיי, אני פותח את העיניים. אני לא יודע אם יקנו. What the fuck? מתחיל למכור. אי אפשר לדעת, אנשים קונים דברים כאלה. אוקיי, נשארנו כסף עוד חבילה אחת. יאללה, בואו נפתח. אוקיי. נו, מה יש לזה? טוב, ניסיתי להוציא כסף לעוד חבילה. טוב, מקווה שנהנתם מהפרק. מקווה שנהנתם מהפרק. אם אהבתם, תנו לייק ותירשמו לערוץ. זה מאוד מאוד חשוב לי, כי אני ממש משקיע בערוץ הזה. יאללה ביי.